טוב, אמא. נדבר, כן. ביי. איזה חמוד הוא. מדבר כל כך יפה אנגלית. כמה זמן אתם כבר פה? שנתיים. רילוקיישן 5 שנים. איזה גיל. הייתי מתחלפת איתם. לגמרי. דיוויד, דיוויד, דיוויד. די, אין דאגות. מספרת לי. לפני שבועיים בדיוק, במקום להתגלש, הוא החליט לקפוץ למטה. נו. ישר נסענו לרופא. למרות שהיה מאוחר, הוא הגיע במיוחד למרפאה. בדק אותו, עשה לו צילום. מקצוען אמיתי. בסוף אמר שזו רק מכה קטנה, דיוויד, דיוויד, דיוויד. דיוויד שילד, ביטחון לצאת אל העולם. עם דיוויד שילד אתם נהנים מ-12 שנות ניסיון, משירות לקוחות הזמין בשבילכם 24/7 גם באמצעות הסקייפ, והכי חשוב, מתחושת ביטחון גם כשאתם בחול. דיוויד, דיוויד, דיוויד. אמריקה.